בוקר טוב לכל האחים והאחיות, בוקר טוב מסילי ההתעלות מהר השסטה, לכל מי שנמצא עכשיו ומתלווה אליי בכל ערב וערב במסע ההתעלות דרך מסכי הקריסטל. בוקר טוב רינה אהובה, מסע ההתעלות שלנו השנה הוא מסע ביחד עם האחים והאחיות שלנו מטלוס דרך מסכי הקריסטל. בדיוק כפי שהם צופים בנו, אני מעבירה לכם את כל האנרגיה, את כל התובנות, את כל התהליכים. אני נמצאת עכשיו בסלעי ההתעלות, מקום שרבים מכם במסעות הקודמים כבר ראיתם, ולחלקכם זה מקום חדש, האנרגיה פה מאוד עוצמתית, ובהמשך היום, מי שנרשם ונמצא איתנו במסע ההתעלות דרך מסכי הקריסטל, יקבל את האקטיבציה, את ההפעלה, לממש המקום הזה, עם האנרגיות, עם המסרים והתובנות, כדי שנוכל להמשיך ולהכין את הגופים שלנו לקראת הבריאה הגדולה. אני רוצה להראות לכם את המקום המופלא. רבים מכם כבר היו כאן. אני נמצאת במעמקי הר השסטה. הנה ההר. וסילי ההתעלות נקראים סילי ההתעלות כאשר אורליה לואיס ג'ונס הייתה זו שבעצם הביאה את התלמידים שלה לכאן, וכאשר היא הביאה את התלמידים שלה לכאן, היא הבינה שבמעמקי האדמה, ממש מתחתנו, נמצא מקדש ההתעלות עם המאסטר סרפיס ביי. מקדש ההתעלות הוא אותו מוקדש שבו המועמדים מוזמנים לחוש ולבדוק את המקום בו הם נמצאים ביחס להתעלות האישית שלהם ברמה הרוחנית הגבוהה וברמה האנושית. הרבה פעמים שאנחנו עושים מסע דרך הרוח, אנחנו צריכים לאזן בין מספר גופים. יש לנו את גוף הרגשות, יש לנו את האגו שלנו, יש לנו את האני נני הגבוה, ויש לנו את הגוף הפיזיולוגי. כל הגופים האלה אמורים וצריכים להסתנכן יחדיו על מנת להביא את המועמד למקום המדויק והמאוזן בתוכו, כדי שיוכל באמת להיות כמאסטר עלי האדמה הזו, להלך ולהיות מחובר בין שמיים לארץ. בוקר טוב לכל מי שמצטרף אלינו. הרבה פעמים מה שקורה בתוך התהליכים, יש הרבה חברים והרבה נשמות שמקבלות הערה, והן יודעות כי הן רוצות להתחבר למעלה לקבל את האור הנשגב. אך יש נפרדות בין האור הנשגב לבין האגו שלהם, או לבין הגוף הרגש, או לבין הגוף הפיזיולוגי. כאשר אנחנו מיישרים קו ומטפלים בגוף הפיזי, מזינים אותו כמו שצריך, נותנים לו את הגמישות, נותנים לו את כוח העצם כדי שיוכל להכיל אנרגיה רבה, כאשר אנחנו מטפלים בגוף הרגשות, שנושא כאב והרבה פעמים עומס יתר מגלגולים קודמים וטראומות. כאשר אנחנו מטפלים באגו, שמה שאני רוצה אני אקבל, או מה שאני רוצה אני יודע, ואני, כאשר אנחנו מטפלים בכל הגופים ומסנכרנים אותם יחדיו, אז השערים להתעלות נפתחים. המאסטר סרפיס ביי כתב על כך בספר של אורליה לואיס ג'ונס, שבע להבות המקודשות, והוא כותב שם בפירוט מהם השלבים למעבר להתעלות של אותו מועמד. אנחנו יודעים היום יותר מתמיד, בימי הקורונה, ימים שבהם אנחנו צריכים להיכנס פנימה, לעשות בדק בית בתוכנו ובאמת להקשיב היטב פנימה, אנחנו צריכים להבין מהם הצעדים שלי. אחד החניכות שלי פה בהר, הפעם היו, האם אני מקיימת את מסע ההתעלות או האם אני קשובה? האם אני קשובה להר שאמר השנה לא מגיעים למסעות ולא מגיעים בכלל? ההר עובר תהליך של התמרה וניקוי, הוא פועל בצורה עוצמתית במקביל עם אותם פורטלים ומרכזים נוספים ברחבי הפלנטה, והוא לא רוצה עליו אנשים. היה תקופה שהגיעו אנשים, הם הפסיקו, סגרו את ההר לאותם מבקרים מרחבי הערים הגדולות, וההר כרגע בהסתגרות והתכנסות. האם אני קשובה ומכבדת את אותם מורים רוחניים שנמצאים פה ומביאים פה קבוצות במשך 40 שנה? ומורים סטופ, אנחנו עכשיו בתקופה של הקורונה מתכנסים פנימה. זה לא זמן להביא קבוצה רוחנית למסע של צמיחה והתעלות. תישארו בבתים. הקורונה אומרת לנו
תיכנסו פנימה. הקורונה אומרת לנו, כל מה שהידוע משתנה. אבל אל תמשיכו לפעול מהמוח ומהאגו של מה שאני מכיר, אני עושה את זה. זאת אומרת, אם אני יודעת שכל קיץ אני מביאה קבוצה, אז גם הפעם. לא. אני מקשיבה לרוח הגדולה. אני מקשיבה להר. אני מקשיבה ומכבדת את ה-olders, את כל מי שכבר עשה ונתן ואומר, רגע, תעצרו. הקורונה מחזירה אותנו פנימה, לבדוק איפה אני בתור מועמד להתעלות, איפה אני בתור מורה או מורה ממשיכים וצועדים קדימה. המסע השנה זה מסע שאנחנו עושים, מסע פנימה. שאני מביאה את הידע דרך מסכי הקריסטל לשתף אתכם, אתם יושבים בבתים, אבל אתם בעצם לא בבתים, אתם נמצאים איתי פה ועכשיו, אתם יושבים לידי, אתם נוכחים איתי. Good morning, Marvin. Love you so much. בוקר טוב, אלה מהממת. האנרגיה בשסטה היא אנרגיה אחרת, ואתם שצופים איתי, אתם נמצאים איתי פה. האור הנפלא הזה עובר דרך המסכים. אנחנו אחד, וכאשר אנחנו בישראל, אנחנו עושים את העבודה. וכאשר אני פה, אנחנו מחוברים ברשתות, מכיוון שזה החיבור על המוריאני. הרבה למוריאנים מתעוררים בימים אלה, נמצאים איתנו, מתאספים, רוצים להיות חלק מתוך השירה הזאת. האם זה משנה אם נגיע הקיץ הזה להר או לא? כנראה שבקיץ הזה אנחנו נשאר בבתים. כנראה שבקיץ הזה אנחנו ואתם עכשיו בימים של מהפכות ואנרגיה לא פשוטה בישראל. ביחד משסטה אנחנו מזרימים את האנרגיה דרך העורקים שלנו, כפות הידיים, אל אותם צעירים וצעירות. התקופה הזאת אומרת יש משהו חדש שמתפרק ונבנה מחדש. אני פה בתור השליחה, איתכם ביחד, אנחנו נעים אל השלב הבא. כל אחד מכם נמצא איתי פה עכשיו על ההר. כל אחד מכם לוקח, ושנה הבאה, בגופים הפיזיים, כולנו נחצה את האוקיינוס, ניתן ידיים ונשב פה ביחד, ונשיר את שירת האור של הפלנטה החדשה. בינתיים, אדם אומר לנו, האור אומר לנו, stand still. תנשמו עמוק. תרגישו את כל האנרגיה זורמת אל הגופים שלכם. תרגישו כיצד אתם מתמלאים בגופים שלכם. תרגישו כיצד אתם מרגישים את האחים ואת האחיות מטלוס, הם מאיר האור טלוס איתכם ביחד. מכיוון שאתם נמצאים בהוויית האור הגבוהה שלכם, כאשר אנחנו מעלים את האנרגיה, אנחנו אחד איתם. ואנחנו ממש עוד מעט נצא אל עיר האור טלוס. יש לנו מפגש של שליחי האור, אתם כולכם מוזמנים להיכנס לזום, וכולכם מוזמנים לעשות העבודה המשמעותית של שליחי האור איתנו. זה לא יהיה בפייסבוק, מכיוון שזה עבודה secret mission, מה שנאמר. אנחנו עושים אותה רק בזום, אף פעם בלי פרסום. מי שנוכח ייקח חלק, הלינק נמצא בפייסבוק, תיכנסו לשליחי האור, יש שם לינק לזום, או בוואטסאפ חוכמת למוריה. אני רואה אתכם. ואני מרגישה אתכם. אני לא יודעת, ואני יודעת, וכל יום שאני פוסעת פה, החוקיות והאנרגיה מתהווה מחדש, ואני מבינה קצת יותר. המסע שלנו השנה הוא מסע מעבר למסכי הקריסטל, זה מסע של כולנו. כל מי שרוצה לקחת בו חלק, יכול. זה מסע שהוא מעבר לגוף הפיזי, זה מסע שהוא עם גופי האור הקריסטליים, דרך רשת האור הקריסטלית שאנחנו מתווים, ואנחנו ביחד יוצאים אל ההתעלות החדשה. העולם שהכרנו הוא איננו אותו עולם. העולם מתאווה ומשתנה. מה הם החוקים החדשים? מהי האנרגיה החדשה? את זה אנחנו טובים ביחד, כאשר אנחנו פה ביחד מקשיבים, כאשר אנחנו יוצאים לטלוס. בואו ננשום עמוק. אני שולחת אליכם את האור הנפלא של קרן האור הלבנה, הישר מסילה התעלות ממאונט שסטה. תנשמו עמוק ותרגישו את קרן האור הלבנה ממקור הבריאה, מהאני הנני, מהשמש המרכזית, מגיעה ברגע זה אל צ'קרת הכתר שלכם. והצ'קרה מתרחבת כפרח לוטוס נפלא, והאור נכנס אט אט פנימה. בואו ננשום עמוק.
ונרגיש את כל האנרגיה הנפלאה הזאת שוטפת כל תא אטום ואלקטרון בכל הגופים שלכם. הקרן הלבנה של ההתעלות מאפשרת לנו להתעלות מעבר לפחדים, מעבר לאנרגיה הנמוכה, ולהיכנס שוב אל האני הנני הגבוה ביותר שלי. בואו ננשום עמוק ונאמר, אני הנני. אור ואהבה. אני הנני. המאסטרית המתעוררת לחיים, אני הנני. בת אנוש הפוסעת על פני האדמה, הנבראת מחדש. אני הנני אלוהות. בואו ננשום עמוק. ונאפשר לאור לשטוף כל תא אטום ואלקטרון, והוא מתרחב. הוא מתרחב עוד ועוד על מנת שהוא יוכל להכיל עוד מהאור הנפלא, עוד מהידע, עוד מהיכולת שלנו להכיל את החדש. אנרגיה חדשה של אור נכנסת לפלנטה, וכל הדביקות וכל האפלה יוצאת בימים אלו. ואנחנו כבני אור, כשליחי האור, לוקחים חלק בתוכנית האלוהית, ולוקחים חלק בלגיון האור, ועוד רגע כבר ניפגש לעבודה משותפת. אני מברכת אתכם, ומחר בבוקר כשתתעוררו, השידור השלישי עם ההפעלה מסילי ההתעלות תחכה לכם. מי שטרם נרשם, מוזמן להירשם. תיכנסו, תירשמו, וכל השידורים, כל החניכות, הכל יעבור אליכם. מברכת אתכם בהמון אהבה, איילת.